אלן, צהריים טובים. אני מגיע מרחובות הרחוקה. שם אני כבר כ-8 שנים עובד בחברת סטרטסיס. אני לא מנהל את כל המחקר ופיתוח, אני בעצם מוביל את המחקר ופיתוח בתחום של מולטי-מטריאל 3D פרינטינג. סטרטסיס היא בעצם חברה ש... הוציאה לראשונה את המדפסת שיודעת להדפיס כמה חומרים בו זמנית, ואנחנו עושים הרבה מאוד מחקר בתחום שהוא בעיקרו מחקר שנועד לפתח מוצרים יותר טובים, חומרים יותר טובים, אבל הוא גם משיק הרבה לאומנות, לדיזיין ולאופנה, ואנחנו עשינו הרבה מאוד פרויקטים שקשורים לזה. אז אני אסביר לכם קצת על הטכנולוגיה ואני אתן כמה דוגמאות קטנות מכל מיני מחקרים יותר משוגעים שעשינו. אז פה בתמונה אתם רואים שתי פסלים שהוצבו על ידי דניאל וידריג, אולי נעמי תדבר על זה יותר בהמשך, אבל זה דוגמה לחלקים שהם מולטי-מטריאל שמורכבים מכמה צבעים, מכמה חומרים. וזה בגודל אמיתי. אז אני אתחיל דווקא מרחוק. אנשים משלבים חומרים כבר משהו כמו 200,000 שנה, וגרזנים עתיקים הם בעצם מכילים שלושה חומרים. יש שם את האדית מעץ, חתיכת אבן ואיזשהו חוט שמחבר את הדברים האלה, שזה יכול להיות מעיים של חיה או איזה צמח. ולכל אחד מהחומרים האלה יש תפקיד מאוד חשוב, ויש לו מאפיינים מסוימים שנבחרו על מנת ליצור את המוצר הזה, הגרזן אבן, שיכול להיות שיש לו תרומה מאוד משמעותית לאיפה שאנחנו היום ולכל ההתפתחות הטכנולוגית. אז בעצם השילוב של החומרים השונים, התכונות השונות, הוא משהו מהותי ביצירה הטכנולוגית האנושית. וההדפסה בתלת מימד היא בעצם מייצגת איזשהו כלי אוניברסלי שפיתחנו ממש לאחרונה, שיכול לקחת את כל המאפיינים האלה של ריבוי חומרים שאנשים פיתחו עם השנים ולבטא אותם בבת אחת. בעצם אנחנו יכולים לקחת איזושהי יצירה, כל יצירה דיגיטלית, והמדפסת תלת מימד מתפקדת כגשר בין העולם הדיגיטלי לעולם הפיזי. כלומר, זה יכול להיות סריקה, זה יכול להיות מודל ממשחק מחשב, זה יכול להיות כמובן איזשהו שרטוט הנדסי. כל אחד מאלה, המדפסת תלת מימד לוקחת והופכת אותם לחלק אמיתי, חלק שאנחנו ממש יכולים להחזיק ביד. והיא עושה את זה בצורה כזאת שאין לנו בעצם מגבלה על המורכבות הגיאומטרית ועל המורכבות החומרית. אנחנו בעצם מדפיסים ובכל נקודה ונקודה במרחב אנחנו יכולים לשים איזה חומר שאנחנו בוחרים. הטכנולוגיה שבה אנחנו משתמשים בשביל לעשות את זה, זה טכנולוגיה של הדפסת אינקג'ט. הדפסות אינקג'ט זה משהו שאנחנו מכירים מהמדפסות הביתיות. פשוט ראשים שיודעים לראות טיפות קטנטנות בקצב מאוד מאוד גבוה ובדיוק מאוד גבוה. רק שכאן אנחנו בניגוד למדפסות שמדפיסות על נייר ובעצם שמות שכבה אחת או כמה שכבות בודדות של חומר צבע בשביל לייצר את התמונה שרצינו, כאן אנחנו חוזרים על התהליך עוד ועוד ועוד ועוד, מדפיסים בעצם הרבה מאוד אלפי שכבות דקות או עשרות אלפי שכבות אפילו בשביל ליצור את החלק התלת ממדי. ויש לנו הרבה מאוד ראשי הדפסה שנמצאים שם. אז אתם יכולים לראות כאן טיפה בודדת שיוצאת מנחיר. יש משהו כמו 1,000 נחירים כאלה, שמתיזים מיליוני טיפות כאלה בשנייה. אתם יכולים לראות גם הדמיה של טיפה שנופלת ונמרחת. ויש מנורה של אור אולטרה סגול שעוברת ומקרינה על הנוזל שהתזנו והופכת אותו בעצם מנוזל למוצק. אז זה התהליך, התזה של חומר נוזלי, מיצוק שלו עם אור אולטרה סגול. והדרך מפה להדפסה מרובת חומרים היא דרך יחסית קצרה. יש הרבה טכנולוגיות היום להדפסה בתלת מימד. אנחנו די ייחודיים בזה שאנחנו משתמשים באינקג'ט.
ודווקא זה שאנחנו משתמשים באינג'ט מאפשר לנו את הריבוי חומרים בצורה מאוד קלה, כי אנחנו פשוט מוסיפים עוד ראשים, עוד ראשי הדפסה, ובכל ראש הדפסה נוסף אנחנו יכולים לשים חומר אחר. אז החומרים יכולים למשל להיות שונים בצבע, והם יכולים להיות גם שונים בתכונות. אז למשל אנחנו מדפיסים חומר לבן וקשיח וחומר שחור גומי, ואז אנחנו יכולים לעשות בעצם, להדפיס אזורים של טלפון שהם, יש להם תכונות של חומר קשיח ולבן ו, או כפתורים מגומי שחור, אבל יותר מזה אנחנו מדפיסים את מה שאנחנו קוראים לחומרים דיגיטליים, שזה איזשהו ערבוב של השחור והלבן שמייצר תכונות של in between. כלומר אנחנו יכולים לקחת שני חומרים, אחד מאוד מאוד קשיח ואחד מאוד מאוד רך, ועל ידי ערבובים דיגיטליים לייצר את כל, את כל החומרים בין לבין. שליטה מוחלטת בתכונות של, של מה שמתקבל. ואז אנחנו בעצם, אנחנו יכולים לשלוט בצבע, אנחנו יכולים לשלוט בשקיפות, כי יש לנו חומרים שקופים וחומרים אטומים, יש לנו חומרים קשים ורקים, יש לנו חומרים שיש להם ביצועים מיוחדים ליישומים הנדסיים, ויש לנו גם חומרים ששונים בתפיחה שלהם במים, כמה מים הם קולטים. וזה למשל שהשתמשנו בזה בשביל הפיתוח של הקונספט של 4D printing, שאני אדבר עליו עוד מעט. דבר אחד שחשוב להבין זה שיש לנו עכשיו את כל החומרים האלה, ויש לנו מערכת עם המאות או אלפי נחירים שמדפיסים חומרים שונים. יש לנו בעצם כמות אדירה של דאטה, של מידע דיגיטלי שאנחנו צריכים לייצר בשביל להדפיס את הדבר הזה. ואם אנחנו רוצים שהלקוחות שלנו יוכלו לעשות שימוש מלא ביכולת הזאת של הריבוי חומרים, אנחנו צריכים בעצם לתת להם כלים דיגיטליים שיכולים לעשות מניפולציה של כל, של כל הדאטה הזה. אז אם אנחנו מסתכלים על מודל של חיפושית למשל, אז אנחנו עושים לו פרוסס שנקרא רסטריזיישן, הופכים אותו בעצם לרסטר של ווקסלים. וזה מה שהמדפסת, זה מה שהתוכנה של המדפסת שלנו עושה. היא לוקחת כל אובייקט שאנחנו זורקים בפנים, הופכת אותו לרסטר של ווקסלים, ואז אנחנו יכולים לשייך חומרים שונים לווקסלים השונים, ואנחנו מדפיסים את זה. אז במילימטר מעוקב יש לנו 20,000 טיפות, 20,000 ווקסלים. בחתיכת לגו הכי קטנה יש לנו 4 מיליון ווקסלים, ובמגש שלם של 50 סנטימטר יש לנו 10 בחזקת 12 ווקסלים, זה כמויות אדירות של דאטה. ואחד האתגרים שלנו זה באמת אתגר תוכנתי של איך לעבוד עם כל הדבר הזה. אז בגדול, אם אנחנו מסתכלים על זה, אז 3D printing הוא הביא לעולם את החופש, freedom of form, והמולטי-מטריאל 3D printing הביא לנו את ה-freedom of composition. כאן אתם רואים יצירה של ניק ארווינג, יצירה אמיתית מודפסת מחומר שקוף ושני חומרים צבעוניים, ויש שם מורכבות, מורכבות מבנית שבעצם כמעט בלתי אפשרי לייצר אותה בשום שיטה אחרת חוץ מאשר פיסול ידני למשל. אבל כאן זה שיטת ייצור אוטומטית לגמרי שמוציאה את האובייקט הזה תוך יום הדפסה בערך. אז כאשר אנחנו הולכים באמת מדברים על ה... על היישומים, שאיך אנחנו באמת עובדים עם המולטי-מטריאל, אז יש לנו את השיטת עבודה הכי פשוטה, ששם אנחנו פשוט לוקחים שתי חומרים ואנחנו מערבבים ביניהם בצורה רנדומלית, ואנחנו עושים תערובות של 50-50, 25-75 או כל תערובת אחרת, ואז אנחנו יכולים לסרטט ממש תכונה מול הרכב. אז בציר X יש פה הרכב של כמה חומר גומי ששמנו יחסית לחומר הקשיח, ובציר השני יש את הקשיחות של החומר. ואז אנחנו ממש עושים תיאור מתמטי, קשר מתמטי בין, בין הרכב לתכונות, והלקוח יכול בעצם to dial in איזה תכונה הוא רוצה ומה הערך של התכונה בדיוק, והמכונה שלנו יודעת לסנטז בדיוק את, את החומר שהוא צריך. ובטכנולוגיה הזאת אנחנו ייצרנו בעצם את כל המוצרים שלנו של צבע שאתם רואים פה, הלב הזה שהוא מודפס, איזה שהוא בעצם רך, הוא עשוי מחומר גומי שקוף ורך, והעורקים עשויים מחומרים יותר קשיחים, וכל זה בעצם עשוי משלושה חומרי אב בלבד. כל הפלטות כאן שאתם רואים, כל פלטה כזאת היא עשויה משלושה חומרי אב,
וכל הגוונים in between זה פשוט ערבובים דיגיטליים שלהם, בשיטה שהראיתי עכשיו, פשוט ערבובים של random mix של ווקסלים. אבל אם אנחנו הולכים למשהו יותר מורכב, אז אנחנו מדברים על סידורים שהם לא רנדומליים, אלא סידורים שיש להם למשל אוריינטציה מסוימת. אז זה מבנה שהוא מבנה של סנדוויץ', שאנחנו מסדרים אותו באוריינטציות שונות ב-X, Y ו-Z, ו-Z. בכולם יש לנו 50% קשיח, 50% רך, שמסודר במבנה של סנדוויץ'. ההבדל היחידי בין שלושת הדגמים האלה זה אוריינטציה. וכאשר אנחנו שוברים אותם, אז אנחנו רואים שכל אחד מהם מתנהג בצורה אחרת לגמרי, אך ורק בגלל הסידור של החומר ולא בגלל ההרכב הכללי. ההרכב הכללי אותו הרכב, רק הסידור של הפאזות הוא שונה. אז זה מראה כמה שליטה יש לנו בהתנהגות של החלקים שאנחנו מדפיסים אותם, רק ממניפולציה דיגיטלית של הווקסלים, איך אנחנו ממקמים אותם. ואם אנחנו הולכים עם זה עוד צעד קדימה, אז אנחנו גם מראים שאפשר להדפיס חומרים מרוכבים ממש, שהם כמו חומרים מרוכבים שאתם מכירים מחיי היומיום, כיסאות, כל מיני מבנים, מגלשות למשל בפארקי ילדים, כל מיני חלקים שבדרך כלל עשויים מסיבי זכוכית ואפוקסי, ויש שם שני חומרים בעצם שכל אחד מהם לא שווה כמעט כלום בפני עצמו. הסיבים, סיבי זכוכית, הם, אין מה לעשות אותם לבד, והאפוקסי הוא חומר מאוד פריך, אבל כשמשלבים אותם מקבלים תכונות מדהימות. ואותו דבר אצלנו, פיתחנו שני חומרים שכל אחד בפני עצמו, אנחנו אפילו לא מרשים ללקוח להדפיס אותם כשלעצמם, אבל החיבור ביניהם נותן איזשהו שילוב מאוד מיוחד של תכונות שלא היה אפשרי לקבל אותו בחומר אחד, רק בשילוב של כמה חומרים. אז עד כאן בעצם דיברתי על כל מיני דרכים לסדר את הווקסלים של החומרים השונים. אז הדוגמה הראשונה זה היה סידור רנדומלי, אחר כך היה לנו איזשהו סידור שהוא לא רנדומלי, אלא יש לו איזושהי סימטריה, איזושהי הכוונה. הדוגמה השלישית הייתה חומר מרוכב, ששם יש איזושהי סימטריה שהיא מאוד מתוחכמת ובאה לשרת איזשהו תפקיד הנדסי. והדוגמה האחרונה שאני הולך להביא זה איזשהו סידור שאין בו שום סימטריה, ושהוא לגמרי מוכתב על ידי האומן או על ידי דברים אחרים, כמו שאני אראה עוד שנייה. אז בדוגמה הזאת, זה פרויקט שעשינו עם נרי אוקסמן, ששם התפסנו פסלים שעיצבה בהשראתו של הספר של בורחס, יצורים מיסטיים. ושם נתנו לה בעצם שליטה, זה היה הפעם הראשונה שנתנו למישהו שליטה מלאה בכל ווקסל ווקסל שאנחנו מדפיסים. ובמקום לשלוח לנו איזשהם גיאומטריות שמתוארות על ידי משים, היא שלחה לנו בעצם סלייסים ממש, שהולכים ישר להדפסה, סטייקים ענקיים של ביטמפים, של כל חלק כזה היה 60 ג'יגה בייט של דאטה, אבל זה בעצם נתן לה את החופש לתאר לגמרי כל נקודה ונקודה במבנה הזה, והיא עבדה מאוד קשה בשביל זה, היה לה צוות מתכנתים שממש היו צריכים לשבת, ולעשות פרוססינג של כל האינפורמציה הזאת ולהוציא את הביטמפים האלה. אבל בסופו של דבר זה היה תקדים שהראה שאפשר לנצל את הטכנולוגיה שלנו בשביל להדפיס דברים מאוד מורכבים. והיום יש לנו מודול שפיתחנו שאנחנו נותנים אותו לעוד שותפים, ואנשים שעושים מחקר היום בעצם קיבלו כלי, מקבלים כלי שבעזרתו הם יכולים לשלוט לגמרי בכל האוטפוט של המדפסת שלנו. דוגמה אחרונה בתחום הזה זה עוד שימוש שאנחנו עושים בכלי הזה, וזה הדפסה של medical data. אז אנחנו לקחנו פה סקן של CT, של יד, ותרגמנו אותו ישירות לחומר מודפס. אז CT סקן, יש שם בעצם, אתם רואים, האזורים של העצמות הם לבנים, והאזורים של הרקמה הרכה הם אזורים יותר כהים. אבל זה לא כאילו כהה ובהיר, יש שם גוונים של כהה ובהיר, זה בעצם grayscale image מ-0 עד 255, ואנחנו יכולים בעצם לקחת כל נקודה כזאת ולתרגם אותה לשילוב אחר בין חומר רך לחומר קשיח, ולהדפיס משהו שהוא לגמרי מרגיש ונראה כמו יד אמיתית. זה יד של בן אדם חולה, כמו שאתם רואים, אנשים בריאים לא עושים CT, זה מסרטן.
אז באמת זה פעם ראשונה שמדיקל סקן דאטה תורגם בצורה כזאת של רציפות תכונות. כלומר, בעבר התפיסו דברים דומים, אבל בדרך כלל עושים threshold. לוקחים רק עצמות ורק בשר, וזהו, כאילו, זורקים לפח בעצם הרבה מאוד מהאינפורמציה שקיימת בסקן, ואנחנו שימרנו את כל האינפורמציה הזאת, ויש שם ממש חוליות שזזות, ויש... זה מאוד מאוד מרגיש כמו יד אמיתית. זהו, ואני אסיים באיזושהי אפליקציה מעניינת שפיתחנו ביחד עם MIT Media Lab, עם סקיילר טיבץ, שהוא... יש לו שם בעצם מעבדה לסלף-אסמבלי, וב-2011 הגעתי אליו למעבדה ודיברנו על איזה שימוש אפשר לעשות ב-3D printing בתחום של סלף-אסמבלי. באותה עת הוא עשה בעצם, הוא הדפיס כל מיני לינקים כאלה שננעלו בזוויות מסוימות והפעיל בעצם אנרגיה מכנית על החלק בשביל שהוא יעבור מצורה א' לצורה ב'. ותוך כדי הדיסקשן העליתי את האפשרות של מה אם נשתמש פה באנרגיה של תפיחה, כי אנחנו יודעים שאנחנו יודעים להדפיס חומרים שהם תופחים במים, כלומר משנים את הצורה שלהם במים, אז אם אני לוקח חומר כזה ומחבר אותו עם חומר אחר שלא תופח במים, אז בעצם פלטה, ברגע שאנחנו נשים אותה במים היא תתכופף. אז התחלנו לעצב את הלינקים האלה, שבעצם אפשר לתכנת אותם ולקבוע בדיוק מה האוריינטציה ההתחלתית שלהם ומה האוריינטציה הסופית. אז זה סוג של programmable matter. פיתחנו גם כלים תוכנתיים שאפשרו לבחור איך אנחנו בדיוק מסדרים את שני החומרים האלה, החומר התופח והחומר שלא תופח, בשביל שזה יעבור מצור א' לצור ב'. אז בהתחלה זה היה עם כל מיני סטרנדים ליניאריים, ועם הזמן זה עבר גם למודלים ממש תלת-ממדיים, יש פה כל מיני בקיבולס וכל מיני אלמנטים מאוד מעניינים שפשוט תקלידו 4D printing ביוטיוב, יש שם הרבה סרטונים שמראים את זה. כל מיני טרנספורמציות מעניינות שאנחנו יכולים להכניס לתוך החומר, וה-4D זה בגלל שזה כאילו יש צורה תלת-ממדית ויש עוד מימד אחד שזה הטרנספורמציה שהיא מוכתבת על ידי טריגר חיצוני, במקרה הזה הטריגר החיצוני הוא מים. אנחנו גם פיתחנו שיטה של טריגר חיצוני שהוא חום, חלקים שעוברים טרנספורמציה כאשר מופעל עליהם חום, ואנחנו גם חושבים על כל מיני כיוונים חדשים בתחום הזה. זהו, ואני אסיים באיזשהו פרויקט של גרזינים מאבן, שמשוחזרים עכשיו עם הדפסה בתלת מימד, זה בעצם כלים, כלי אבן אמיתיים שנסרקו והידית הודפסה במדפסות שלנו. אז יש פה מין סגירת מעגל מעניינת ממולטי-מטריאל של פעם למולטי-מטריאל של היום. תודה.